מרדות מאזן העבירות, זאת אומרת, לדבר עליו, אולי זו הבעיה, ועכשיו בן חיים, וזה אבי, הנה הכדור! איזה גול! עוברי בן ארוש, יורה פנימה, שער ענק, כנראה שהוא מרגיש טוב בנתניה, וכנראה שהמשחק הזה, שאמרתי לפני רגע שהוא לא גמור, עכשיו אקו בבעיה גדולה. 3-0 מכבי תל אביב, והשער הזה הוא ביתת תותח של האיש הזה, המגן השמאלי, בן ארוש.